אתה על פי ה... בוא נאמר, הסיפור הציוני, על פי דמותו נכתב הנרטיב הציוני בספרים שאני קראתי כילד, אתה הדמות שהייתה שם, ואני הייתי צריך להתקרב ולהיות כמוך. לפחות לפי הגיבור הספרותי שאמרו שזה אתה, לא? לפחות, לפחות לפי הגיבור הספרותי שאמרו שזה אתה. מוסינזון, בסדר? אני אדם שבעולם לא אמר למישהו אחרי. לא חשוב, אבל היה לך, אבל לפחות לפי הדמות הספרותית שלך, אני מסתובב לידך מנשה התימני. אוקיי,